לא, איפה מערכת המשפט נמצאת? הנושא האקטואלי הכי חשוב שהיה שבוע בהיבט של המשטרה זה NSO, זה שימוש בתוכנה. כן, זה... אתה כאזרח לצורך העניין, לא היית רוצה שישבו לך לטלפון, שלא ביודעין. יש דברים אישיים, יש נושא של חוק פרטיות, בהרבה מדינות בעולם... לקנות ילדים, דברים כאלה. זה לא בסדר. אבל הנושא שמתחברים לבן אדם, שלא בידיעה לטלפון, זה... כן, תשמע, אתה לא רוצה שהמשטרה מסמנת, המשטרה מסמנת לעצמה יעדים, אז יש פה איזשהו עניין בעייתי. ואני... במקרה של השופטת קרייף, אחת הטענות נגדה, שבכמה דקות שהטלפון היה אצלה, אז היא מחקה התכתבויות, ומחקה אס-אמסים, ואז היא קיבלה כביכול, בגלל שזה נקרא שיבוש, שיבוש ראייה, משהו כזה, אז היא מנועה מלהיות שופטת, ואתמול היא צעקה בת... בתחקיר את צעקתה, שלדעתה עשו לה עוול מזה שלא מאפשרים לה להיות שופטת. אבל אני אומר, בלכתחילה את לא היית אמורה להיות שופטת, אז... בוא נגיד על אחרי... כן, אני לא הייתי יוצא עם הסיפור באופן שהיא יצא. אני די בטוח שהפרשה ככה... תגבר. לא, היא גברה קצת, היא שכחה, ואז שוב פעם את חוזרת לעין הציבור, לעין השערה. לא מבין את זה. אוקיי. מדברת בשלוות נפש על זה שניהלת רומן עם גבר, לא מצליח להבין את זה. כן, כנראה שיש שם איזשהו קווים מנחים. כן. יש לי, אנחנו כבר פתחנו את זה כרגע, אבל אני רוצה טיפה לשאול את דעתך. אתה שמעת על, אני, זה לא כתוב פה, אבל שמעת על חוק הסמכויות? לא. לא? דיברת לגבי מעקב לאנשים לטלפוני, לפי מה שמספרים גם, אני אומר את זה לפי דברים ששמעתי, יש כמה קריטריונים מאוד מאוד מחמירים, קודם כל מגדילים את הכנסות לגבי כל עניין המסכות או כניסה של תו ירוק לעסקים, הדבר השני זה שהמשטרה יהיה להם גישה לתיק הרפואי שלך. אוקיי. למקרה שהם ידעו אם לא התחסנת או לא עשית דבר כזה או אחר. ואני אגיד לך, אני לא זוכר בדיוק את הסעיפים. וואו, שיט. זה חתיכת חוק, אה? זה משהו, זה כבר עבר קריאה שלישית. בואו נראה, אני מחפש את כרגע את נקרא לזה ככה, הנה. יש ויקיפדיה, סעיפי החוק, אם קיים סיכון ממשי להתפשטות, לא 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 לא, טוב, זה מה שנקרא דיסקליימר, אם אני רואה פה, לא רואה פה את החוק, סוף פברואר, בלה בלה בלה, ודין ראשוני. זה אחד החולאים של של ניהול משבר הקורונה, שאתה מעביר את האחריות לאזרחים. יכול להיות שזה בסדר, כן? כן. אבל מאחר והאזרחים פה לא מאוד ממושמעים, והאזרחים איבדו אמון במערכת, אז מי שמכם לבוא ולהגיד לי מה לעשות ואיך להתנהג? ואני לא הולך לתקופה... מה, בחוק? מבחינת או... הקורונה. כן. ואני לצורך העניין... ואתה ממה שאני מכיר, מאוד הלכת... בדיקות PCR, בדיקות אנטיגן מוסדי, כל הבידודים היו באופן מוחלט. גם כשאשתי חלתה, היא הייתה שבוע מבודדת מכל הבית, ולילדים בני 5, זה לא פשוט. זה משמעותי. ולצערי הם יצאו חיוביים באנטיגן, ואז שוב פעם שבוע של בידודים, ועשיתי בדיקות PCR עבורי, והקפדתי. לא יצאתי מהבית, לא רציתי לסכן אחרים. כאילו, החיים שלך זה בידיים שלך, נושא של לסכן אחרים. ואני כן רואה דיבור כזה, ואני כן רואה הורים, שאתה יודע שיש ילד אחד שלומד עם האחות הגדולה, והבת מגיעה לגן, אז אתה אומר, כל אחד עושה את מה שבא לו, אין פה באמת אכיפה. והנושא של החוק הזה, הוא יהיה מאוד בררני. יגיעו לאנשים מסוימים, ינסו לעשות מהם דוגמה. לא שמת מסכה, לא שמת זה, הגעת לעסק, הגעת למסעדה, זה עוד איזושהי דרך לבוא ולרמוס אנשים שאתה רוצה לרמוס אותם. ככה אני רואה את הדברים. זה ככה זה נשמע. כאילו אני אנסה בתום הפרק הזה, אני אשים בתגובות איזשהו קישור למשהו שמסכם את החוק הזה, ויכול להיות שגם נדבר עליו בפרק הבא, אבל
אני לוקח את זה על עצמי שלצורך היום לא העלינו את זה, זה עלה פה כבדרך אגב. בוא נדבר קצת על משהו, כן?